שלום, שמי שילה הנדלר ואני בעלת האתר תבין. אצלנו בתבין אנחנו רוצים שאתם תצליחו. אז אנחנו מזמינים אתכם לסדרה של הרצאות מקוונות באופן חי, לייב, שאנחנו נשחרר מהאתר של תבין. השיעורים האלו ייתנו לכם את הבסיס של כישורים שיעזור לכם להצליח בלימודים שלכם. לא צריך מינוי כדי להשתתף בהרצאות מקוונות, אבל צריך ללכת לאתר ולחבר עלינו באופן חינם. תרשמו את השם שלכם ותקבלו חברות לאתר באופן חינם. אז תלחצו כאן בהרצאות, ואפשר לקבל את ההרצאות או בשפה ערבית. השיעור הראשון, ההרצאה הראשון יתקיים בנובמבר, ב-12 של נובמבר בשבוע הבא, בשעה 6 בערב, ולוחצים ומחברים אל השיעור, מקבלים את הלינק אם לוחצים כאן. המחיר של השיעור, לאלה שיש להם מינוי, הוא 45 שקל. לאלה שאין להם מינוי, זה עולה 60 שקל. לא צריך מינוי כדי לחבר, רק לחבר לאתר באופן חינם ומקבלים חיבור. אפשר גם להירשם להרצאות שלנו. ההרצאה הראשון שלנו בעברית יתקיים גם כן ביום שלישי הבא ב-12 של נובמבר. הוא יקיים לא בשעה 6 אלא בשעה 7. וגם כן, לאלה שאין להם מינוי זה יעלה לכם 60 שקל. אלה שיש מינוי זה יעלה לכם 45 שקל. ורק צריכים ללחוץ כאן כדי לשמור לכם את המקום בהרצאה. אז בהצלחה לכולם בלימודים, תצטרף אלינו כדי לקבל את התמיכה שיעזור לכם להצליח. תודה רבה.